לפני כ-250 שנה חיו בירושלים שלושה צדיקים מאוד גדולים. אחד זה הרשש הקדוש, שהיה גדול המקובלים באותו הדור, תלמידו שקראו לו חיים, רבי חיים דילרוזה, או בעל התורת חכם, והשלישי היה אחידה, רבי חיים יוסף דוד אזולאי. שלושת הצדיקים ראו את גודל המצוקה שעם ישראל נמצא. באותו תקופה היה בירושלים עניות מאוד גדולה, והערבים היו מאוד מאוד גוזלים מהיהודים. הם ראו את הצער, ומרוב שהם השתתפו בצער של ישראל, שלושת החכמים, הם החליטו לפעול ולהביא את הגאולה. לילה אחד, אחרי שהם עשו תקופה של תשובה ותפילות מיוחדות, הם קבעו לילה אחד, עלו על גג של אחד מבתי ירושלים, וכל אחד נעמד בפינה אחרת בגג, ותפילות וכוונות מיוחדות פעלו כדי להביא את המשיח, כדי שתהיה גאולה לעם ישראל. תוך כדי זה שהם עושים את זה, שלושתם שמעו בת קול. הם שמעו קול מן השמיים ואומר להם, חידלו לכם, כי אי אפשר לסרב לכם. אתם כל כך חשובים בשמיים, כאשר שלושתכם מתפללים ביחד, אי אפשר לסרב לכם, אבל עדיין לא הגיע זמן הגאולה, לכן חידלו, אל תפעלו את עניין הגאולה. כמובן ששלושת החכמים ששמעו את זה, מיד הם הפסיקו את התפילות, והבינו שעדיין לא הגיע הזמן. על זה כתוב בספרים, שאחד הניסיונות הכי גדולים שיש לנו, לפני הגאולה, זה הסבלנות. זה להמתין בסבלנות. בפרט שמתחיל להתקרב הזמן של הגאולה, אז ניצוצות של אור הגאולה מתחילות לרדת לנשמות ישראל, ובאופן טבעי אנחנו כולנו כוספים שכל המציאות כבר תשתנה ותעלה למקום אחר לגמרי, מקום הרבה יותר רוחני, הרבה יותר רגוע, הרבה יותר בקדושה, הרבה יותר בתארה. כולנו כוספים מזה, כולנו רוצים מזה, אבל בד בבד כתוב בספרים הקדושים שאנחנו צריכים סבלנות. לכן אנחנו מוטל עלינו הניסיון הזה לא לדחוק את השעה, לא להתמרמר, לא להיכנס לעצבות, לא להיכנס לכעסים, למה זה עדיין לא מגיע. גם אם יתמהמה, חכה לו בכל יום שיבוא, זה יגיע, וכל העולם יתעלה למציאות אחרת לגמרי, אבל אנחנו צריכים לדעת, יש לנו ניסיון לחכות בסבלנות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.